אני זוכר שבליל, אולי זה קוריוז מאוד מעניין, כדאי לספר אותו שישבר לדורות. בוקר של שבת, חף אייר תש"ח, לא ישנים כמובן כל הלילה, בבוקר עם האור הראשון, מסתכלים דרך החלונות, מה רואים? תימרות עשן עולות מהרובע היהודי, שרפו אותו כולו. פוצצו את בתי הכנסת. פוצצו הגדולים, מה הייתה התגובה? זה דבר מאוד מעניין. התחלנו לשיר. אלמוהים שרו בדם ואש, יהודה נפלה דם ואש יהודה תקום, אלה שרו יבנה המקדש. אני עד היום זוכר את הקצין הירדני שעושה ככה. הם השתגעו. פצועים, מול, הפסידו את הקרב, העיר עולה בלהבות, מה הם שרים כאן? לקח להם זמן עד שהם התאוששו ונכנסו וצעקו עלינו, אוסקוט, וככה השתיקו אותנו. אני אומר שבכוח השירה הלכנו 7 חודשים, זה היה משהו מיוחד. אי אפשר לשבור את הרוח שלנו.